Dejó de ser. Bueno. פרשת השבוע מודגש העניין הזה של שמן על המאור. רבותינו מסתכלים על הנושא הזה שמודגש כמה פעמים בתורה, פרשת השמן של המנורה, ולכן חז"ל רואים בזה איזשהו תמונת מצב של עם ישראל בשמן. אז לוקחים את הנושא הזה כיוון שכתוב כאן כתית, איך מוצאים שמן זית, לוקחים את הזית ומקים אותו, איך קוטעים אותו בכלל מעץ. אחת הדרכים לחסוך את הזית מעץ, מקים עם הקל על הזיתים, הם נופלים למטה, איך תוחזים אותם, קודשים אותם, עד שהם בסך הכל מוצאים את השמן זית. חוזר לוקחים פסוק בירמיה, כתוב ככה, זית רענן יפה פרי תואר קרא השם שמך, זית רענן, כדי רחוב כביכול. קורא לנו זית רענן, שאלה מדרש וכי רק זית השם זה פשוט מהות, שם של דבר זה בבתי תמיד פרוקו, וכי רק שבזית של ישראל יש רימון ויש גפן ויש כל מיני גנטיקות, יש הרבה שמות של עצים, למה שמן זה נקרא שם של עם ישראל? אומר המדרש, זה מיוחד לעם ישראל, קודשים אותו, תוכנים אותו, ואז יוצא ממנו השמן זית שהזרח שבתוכו. הזית זה של עצמו מאוד מר, מאוד מר. מי שניסה לאכול זית, בלי להוציא את המרות שלו, הוא יודע שזה כמעט בלתי אפשרי לאכול אותו. זה כל כך מר. אבל כשקודשים אותו, יש שם שמן זית. כמו שהיום הישראלים משתמשים בביטוי אחר, אנחנו קוראים עצמנו סבוס, צברים בפירוש, בפנים התוק ובחוץ חוצים. צריך לפתוח את הצעות, יש פנימיות ויש חיצוניות, וחיצוניות יכול להיות הישראלי דקר כמו הקוצים של הצבר, אבל בפנים הוא מתוק. זה אני רוצה לכאן, בנקודה הזאת לדבר כאן, על המיוחד של עם ישראל, המיוחד של עם ישראל יותר נושא פנימי שבו, כמו הוא. אנחנו אומרים, האשכנזים אומרים כל יום, אלוקיי, נשמה שנתת מתאורה היא, אומר את זה הרשע הכי גדול, הפושע הכי גדול, יכול להגיד בדבר התורה היא, על כך יש הספרדים הוריד את המילה היא, אומנם קיבלנו נשמה תאורה, אבל צריך לשמור עליה שתישאר תאורה, מי אומר שנשאר תאורה, אל צדיק שעשה טוב ולא יחטא, אל צדיק בעד שעשה טוב ולא יחטא. הספרדים הוריד את המילה היא, האשכנזים השאירו את המילה היא, אומר הנפש החיים, למה? הנשמה של האדם יש כל מיני דרגות, יש נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, זאת אומרת, תמיד, תמיד ישנה נקודה תאורה בנשמה של היהודי, שממנה יכול תמיד לדלות את התארה ולחזור בתשובה. זה הנפש הרעים. כי הרמב״ם יש נקודה יותר עמוקה. כי הרמב״ם שואל, יש כמה מצוות שחייב להיות מרצונו של בן אדם. מה קורה שאדם צריך לעשות את המצווה, אבל הוא לא רוצה לעשות אותה. קופים אותו עד שיאמר רוצה אני, שואל הרמב״ם, אתה אומר, קופים אותו, שאומר, רוצה אני, הרי אני יודע את האמת, שהוא לא, לא רוצה, רוצה רק להשתחרר מהצרות שאתה עושה לו, אתה קופה אותו, אתה מכריח אותו, אבל באמת הוא לא רוצה, מה מועיל מה שהכרחת אותו? אומר, הרמב״ם, חידוש גדול, הנשמה של היהודי כולה רוצה לעשות אותו לשם, רק מה? באמת הוא מתלבש עליה ומנע אותה, כשאתה קופה אותו, אתה למעשה מקלף את היצרה ממנו ומשאיר את הנשמה התורה שבתוכו, והיא רוצה לעשות רצון השם, לכן זה הרצון האמיתי, כשאומר רוצה אני, זה הרצון האמיתי שלו, כאילו שהרצון החיצוני שלו לא, הרצון הפנימי האמיתי שלו, זאת אומרת, פה אנחנו ננסה קצת לעמוד על התכונה המיוחדת של עם ישראל, התכונות המיוחדות של עם ישראל. אחד מהדברים זה צרות. הגמרא אומר במסכת שבת על הערבים בין העמבים, שומעים חברתם בינם ושומעים בנים, שכים בייסורים, עליהם רב השם קשת את השם בבירתו. את הייסורים של עם ישראל, חזר לרב, יש גרוע בחגי דפתת, כתוב שהיה יעניות על ישראל. העם ישראל שסובל, תסתכלו, שייקספיר בא לעולם באנגליה בתקופת זוהר של אנגליה. ככה משמיעים את זה אצל היהודים, גם בסביר מתחבר פירוש לירושלמי עמוק מאוד, גם בשואה כתב הרב טייכנטל את מבוא נסדיכו. היהודי גם בעת המצוקה ולפר, בעת המצוקה,
עושה יותר פרויקטים טובים מאשר בזמנים של מנוחה. היהודי בעת הסבל, זה במיוחד, גם כן בשואה, היה נבחן כשמול האחרים, הנאצים לא רק יהודים פה הרגו, הרגו גם המאמים אחרים, ישבו את אלה שידעו שמוסרים להורג, למשל הצוענים הציגיינר, זה ליבשי, הם היו אלה שגם כן הנאצים פגעו בהם, פחות מה שביהודים, אבל גם בהם פגעו הדמיון, כשידעו שמוצאים להורג ליהודים, גם היהודים היו רגועים יותר, שקטים יותר, והם פשוט יצאו מהכלים כשידעו שהם לא מוצאים אותם להורג, אלא יותר מזה. הצבא היהודי, אפילו שצהל, אבל נותן לה במרחוק מאוד לצבא היהודי. בכל זאת, הכתבים הצבאיים של יהודה מבצעה, עשינו שני דברים, כמעט לא שמעו על אשת יפתר. הראשיים האלה, במקום לראות מעלה של עם ישראל, שהם נזרים לא לפגוע באויבים אפילו, הם אומרים שהישראלים כל כך גזענים שלא רוצים לפגוע אפילו ב... אפילו מתאפקים בתאוותיהם כדי לא להישאר גזענים. אבל זה לא נכון, למה? כי הם הצינו עוד נקודה. תמיד כשצבא מנצח משתוללים, אצל הישראלים אף פעם לא שמעו את הדברים האלה של השתוללות של ניצחון. זה כמי שכמו שחייבים לעשות, אין ברירה, צריכים לנצח, ניצחו, אבל אף פעם לא השתוללו. אבל גם בנושא של נישואים, יש ירד בש. מה זה ירד בש? נשיאת בכל העולם, בריחה מהחיים שלהם. של עם ישראל להפך, במיוחד את הסעודים יש הלכה מיוחדת שאומרת שאם אדם לא עושה את השבע ברכות בבית של החתן, לא מברכים שבע ברכות. זה אשכנזים מכירים בזה, ברגע שעושים את זה בתור סעודת חתן, אני כן אבל שבע ברכות. אבל לכל פנים, ההפך, אצל הידי הוא בודד את הבית שלו, אז נכנס לצורך הבית מיידית, אין כאן בריחה מעצמו. זה שם לב הרב קיטו, הרב קיטו בקוטובסקי, שכתב שסוף של הישבי טוב, שם לב הנקודה הזאת, גם בנקודה הזאת. אז, עם ישראל תמיד שונה, אני חושב עכשיו אתה תסביר לנו, מדוע במנורה, הקדוש ברוך הוא עושה את זה, היה נסקבה. אז אנחנו אומרים ככה, נר תמיד, עדות, נר תמיד, עדות, מה היה? היה נס בנר המערבי של בית המקדש, תמיד היה נשאר הנר המערבי דולק, למרות שהשמן ששמו בו היה מספיק רק ללילה, וכל הנרות כבר קבעו, היה נס קבוע. למה? אמרו חזר כדי שלהגיד לנו שהשינה שורה בישראל, עדות לישראל, הנס הזה היה עדות לישראל. שאלתי את עצמי, למה דווקא במנורה עשה השם את הנס הזה? אם אני מציין את המשיכה, המדרש אומר, שהשם הזית מציין את המעלה המיוחדת של עם ישראל, זה לא פלא. אמנם, לפני כן אני חסמית חשבתי, למה נסיים במנורה ולא בדבר אחר? כי הנציב בלוז'ין, בפירושו, בפרשת נשוא, מסביר, יש לנו שני הקרנות של תורה, מקרים תורה. ארון היה מקרים תורה את הנבואה, ארון שבבית המקדש. בבית הראשון היה התנ"ך. התנ"ך תורה שבכתב היה מהארון. אמרה לנו מה זה ארון? לשון אור. המילה ארון היא כולל בו גם את המילה אור. ואמר לנו שמארון, במיוחד מהעקובים, שהקדוש ברוך הוא אמר משה, ודיברתי אליך במעין העקובים. אז ארון היה, כשארון היה עד שגנזו אותו בזמן יאשיהו, ארון היה מאיר להם את הפירוש בתורה, את ראשי התורה שבכתב שמשה רבנו קיבל אותם, על ידי הנבואה שכמותן כתבה אחר כך אנשי כנסה גדולה שרקמו אותו. אבל בית שני כבר תלך לעינינו, התורה שבכתב כבר נגמרה, יש שם את המנורה, ככה אומר הנציב שמשה רבנו, כשקיבל מהקדוש ברוך הוא תורה שבעל פה,
כשהיה רוצה להתבונן בה, היה מסתכל על אור המנורה, באור המנורה. זה אפשר גם ביקור אליך השם מלאכה, כדי שמשה רבנו יוכל באור המנורה להתבונן בנושא הזה של התורה שבעל פה שהוא קיבל. ולכן חשבתי בהתחלה, שלמה נס עשה במנורה, כי המנורה מסמלת לנו את העניין הזה של תורה שבעל פה, ושזה מיוחד לעם ישראל. ישראל נשאר עם תורה שבעל פה. התנ"ך הגויים גם כן כזה הדפיסו, תרגמו אותו, יותר מה שאנחנו עשינו בתנ"ך. קרה לי פעם גושות, אני אגיד את האמת, פעם קרה לי גושות, שכחתי איפה היה המטבח שיהושע בנה, אני חשבתי שבא יהודי על זה הברכה, תיקן אותי, שזה היה בעיה לבד. אני בעיה שהגוי ששוחחנו על המטבח, אני בטעות. כיוון שהשומרונים תפסו את זה, אז בטעות. השארתי את זה, את המטבח של יהושע גם כאלה שם. ריקים עושים שם כבר פסח, פחד אומר, באריוזים. טעיתי, אבל הגוי תיקן אותי. רק זה גם את הפרקים, הגוי חילק, את הספרי התנ"ך, שמחולקים היום לבעלותינו, זה מחולק לפי השגוי מחוקו, אז אני לא רוצה שחזרתי, אמרו לנו שזה תורה שבכתב, תורה שבעל פה, זה שם זה. גם, וזה היה לתניה נס חנוכה במנורה, השמן. למה? כדי להדיש לנו את הנושא הזה. אם אנחנו רוצים להבין את זה נכונה, מה שחזרנו פה עם השמן, אני רק רוצה להוסיף עוד מילה אחת. כמה למנורה יש משמעות, שישה קנים, אחד אמצעי. אומר אסלונו בפרשת בעלותך, מה המנורה מסמלת? מסמלת לנו גם כן את התפקיד של עם ישראל, האחדות. עם ישראל בדל הדבינים מסמל לנו דווקא עם הקשירה, לכן אנחנו הולכים דווקא לעולם. עולם קשר איתו את הערבה ואת ההדס. לכן אנחנו הולכים על עולם. יבנה גם מנמקת בגלל שעולם פולטת אליי לכם וכם, אבל יכול לברך על דל הדבינים. למה לא מרחים מהנוצר דל הדבינים? למה מרחים דווקא לעולם? אני יודעת, הייתה הסיבה בגלל שזה מסמל את האחדות של המשרד. אומר אסור זאת במנורה. שלוש קנים מצד ימין מאירים אל פני המנורה, אל האמצעי. מצד שמאל יש עוד שלוש קנים, אומר אסור לכך. שלוש קנים זה לומדי התורה, זה אנשים, אנשי המעלה. מצד שמאל אנשי המעש, כמו יש שתחרב גדולו. וזה המנורה מאחדת, מחברת. לדעתי יכול להיות שזה הפירוש בלם בחנוכה. יש לנו שלוש מנהגים. המצווה היחידה בתורה שחזל תקנו לנו זה עם שלוש דרגות. יש קשר, יש מצווה, זה לחווה. יש מהדרים, יש מהדרים מן המהדרים. למה זה? אני סבור כמו שמסביר את זה הרבה שם מקוטנה. הוא מדביר את זה ככה, אומר שהמנורה, בהתחלה בית ראשון היה להם את הארון, כן, בית שני היה מנורה, אבל בנס של הנר המערבי, הפעיל על הנס של חנוכה. אחרי כל מה שהיה נר בית שני את המנורה, אז לא תקנו חזל את החובה. רק היה מנהגים, היה מנהגים שונים. הרב באו גם כן, מנהגים שונים בשופר, יפה עושה כולם ביחד, שלא יהיה שונים בעם ישראל. למה בחנוכה, כשתקנו חובה, השאירו את המנהגים השונים שהיו קודם? בהתחלה חשבתי שיש הבדל. בשופר זה דור הייתה, בדור הייתה יש עניין של עתיד גודל, אסור לעשות קוצות, קוצות. בחנוכה שזה רק עניין של מנהגים, ונגיד, אם אין בזה איסור לתת גדול, אחרי זה חיבר אותם, אבל אני חושב שיש עוד סיבה. הוא בא לומר לנו, תדע לך, היהודי צריך לדעת שכל אחד ואחד הוא חשוב. אפילו הערבה, אפילו אם הוא הערבה, מה זה הערבה? רבה, או אם זה הפכו את סדר אותיות של המילה הערבה, זה עבר, לכן שתי הערבות יש בן עולם, נגיד שני הדברים הללו. ובכל זאת, חזר לעבודה מי אפשר. בלי הרבה אין עולב. הלולב והתרוג לא קשרים מן הרבה.
למה עם ישראל צריך לדעת שיש יש, יש כאלה ש... כעיקר הדין יש כאלה, מאדרין יש, מאדרין מאדרין, כולם עם ישראל. אחרי זה חשבתי, לא בגלל שזה רק מנהג, אלא בגלל שזה יותר ממנהג. אז זה מסמל לנו את הנקודה המיוחדת של כל יהודי ויהודי, אשר הוא, ועוד יותר מזה, בגלל האנשים הרחוקים ביותר, קיבלנו את הברכות. כשיעקב נכנס לקבל את הברכה, יצחק מרגיש שזה לא חלק. קודם כל יעקב, אליהו ועשיו, בכל זאת, מה קרה, אני מברך אותו. בכל זאת, מברך אותו. למרות שהוא מרגיש שזה לא חלק, במקום להמשיך לברר עד סופית, אלא כתוב, הירח הזריח בגדיו, אחרי שהירח הזריח הבגדים, אז בהחליט כן לברך אותו. הוא חזר, מה זה בגדים? בגדים זה בא אדם בעצמו. בכל זאת, יש משמעות לדגש שבאדם לובש. אדם לובש בגד, אז צריך... אם אדם יורק על הבגד שלו, של אדם אחר, שאלה אם צריך, אם זה נקרא שמי יש את האדם בעצמו, רק את הבגדים שלו. בכל זאת, הבגדים זה נקרא מנותק יותר מבין אדם. וירח את ריח בגדיו ויברכהו, וריח את הריח של הבגדים. הפירוש, אמרו חזר בגדים זה השם בוגדים. ברוח הקודש ראית הרשעים של עם ישראל, לכן הברך אותם. חזר עם שתי דוגמאות של רשעים גדולים, שחזרו בתשובה נפלאה. בזכותם יש לנו היום את כל הברכות. יצחק אבינו, מתי ברך את יעקב? כאשר ראה ברוח הקודש שגם הרשעים של היהודים, יש בהם את נקודת האמת. ברגע שמישהו מזעזע אותם, הם חוזרים בתשובה אמיתית. לכן זה נקרא הנשמה שנתת בי תורה היא, היא עדיין תורה תמיד. למה? כי הכוח של הנשמה של היהודי היא מיוחדת בינה. זה מה שתכוון כאן פרשת השבוע, דבר השם ידעת. אני רק רוצה לציין עוד כמה נקודות. את הנקודה הזאת של האופי של היהודי. היהודי, חזל אמרו לנו שבמצוקה היהודי יודע לקבל את הצרות יותר משעמים אחרים. לא סתם אנחנו קצת לטבח יובל. כל ההיסטוריה שלנו היו הרבה הרבה פרגומים, הרבה הרבה שחיתות, הרבה צרות. נכון, שמישהו אמר דבר מעניין מאוד, היסטוריון אחד, שבשם אבינוביץ', הרב אבינוביץ', הסביר דבר מעניין מאוד מה קרה. למה אנחנו רואים כל הרבה צרות יש לנו? אנחנו קיימים, הם יזכור את הצורות שעשו לנו. הארמנים גם כן זוכים את המשפחה הטורקים. אבל בדרך כלל, עמים אחרים הושמדו לגמרי, אין מי שיזכור את הצורות שעשו להם. למה המשרד נראה שיש עוקר בצורות? כי הוא זוכר את כל ההיסטוריה שלו. באמת הוא אומר שכל להיות שאם אנחנו עושה חשבון מול עם אחרים, נמצא שזה אחרת. אבל בכל זאת, אנחנו יודעים שעם ישראל סבא, שגם כן מדבר על זה במה שהגויים, רצו להתיג את זה לעצמם, הנוצרים, כאילו זה הולך על אותה איש רחבל לצן, זה נאמר על עם ישראל. עם ישראל כתוב שם, הוא מכונן בפשעינו, הוא סובל לא רק בשביל עצמו, אלא גם סבל של הרב כולו. בכל פנים, הנושא הזה של סבל וקושי, שעם ישראל יודע לקבל את זה יותר בעם אחר, כמו שציינתי, שדווקא בשעת מצוקה, אנחנו מזכירים כל הזמן לעצמנו, תלמוד בבלי. אמנם זה חסיד בבבל היה בבית מצב הרבה יותר טוב מה שפיעו את אחרות, היה שם ראש גלותה, היה שם מין אוטונומיה, מין מלוכה פנימית, מלוכה בתור מלוכה. היה להם אבל בכל זאת בבבל, היה גם הרבה צרות, גם שם היה צרות, לא מעט. ולכן אנחנו מסירים את עצמנו כל הזמן את הנושא הזה. אותו דבר אנחנו עושים באדר, השמחה של אדר. למה? יש פורים. מה זה פורים? למה זה לא אורים? ניסוס ראשי שאלה גדולה, מה זה פורים? פורים זה הגורל. כתוב, השם הפור, כתוב מפורש, למה קראו לחג הזה פורים? השם הפור, השם הגורל. הגורל זה היה רע, היה צריך לזה שם הישועה, פורים.
אלא מה? אף פעם רואים מה שחזר מציינים לנו דבר באופיו של עם ישראל. אז הוא אומר ככה, שעם ישראל קורא לעצמו על שם הצרות, כמו שכתוב בגמרא, יש מסכת תענית, לא מסכת גאולה, לא מסכת ישועה, לא מסכת חגים. מסכת תענית נקראת מסכת שבה יש חגים של בית שני, שכל מיני ניסים שנעשו להם. אז הגמרא, מי חיבר את מגילת תענית? ענניה בן גרון בסיעתו, שהיו מחבב... מי הוא מי רוצה צורות? אמנם כתוב זורש, צריכים איסורים. וזה ברב שמעון, איסורים אחי וריאי. אני לא ככה הבנתי את זה, שראה שמתקשה לכן, הוא אומר, הישוע שבא אחרי הצורות, אבל גם מגילה נגד מגילה תענית. הגמרא אומרת לא ככה, הגמרא מחבבים את הצורות, אמר רשע כבר, שם עומד. נגיד רשי משה, רשי רוצה להגיד שזה כשהצרות הביא את הישועות על שם הפור, עוד עבור התחלת גילת אסתר מתחילה, והיא במאה חשבורש למה לא כתוב בימים מודחי באסתר והגמרא גם אומרת, פה אנחנו נכנסים לסוד של כל עם ישראל שהסבל שסבלנו לאורך ההיסטוריה יעמוד מועילני. אז אמרנו ככה, בימן שבכל נתן תורה בהר סיני, נתן לנו שני חלקים, נתן לנו תורה שבכתב, אז אמרנו, נעשה. על הנשמע, היה לנו בעיה, אם הנשמע זה תורה שבעל פה, זה לא רצינו לקבל על עצמנו, כפה עלינו רק הגיגית. למה? פחדנו שברבות השנים אנחנו נשכח, כשנקבל את זה שבעל פה ביותר באחריות מלאה, פחדנו, לא רצינו לקבל את זה ברצון, כפו עלינו לקבל את התורה שבעל פה. ואת הגמרא, מכאן, ראיתה, אנשים יכולים לומר, לא רצינו לקבל את כל הדברים האלה, מי לחייב את הרגעה, למה אנחנו נבואים, אם לא מקבלים אותה. אז הגמרא באמת זה יכול היה ליצור טענה כזאת, זה הכל היה עד נספורי. אז הגמרא אפילו אחי, אדר כאילו במי אחשורוש. שאלה כאילו, מה זה אחשורוש? למה לא מרדכי בסתר? מה זה אחשורוש? אלא מה? מה זה לא אחשורוש? היה מלך הזורי מאוד, שעד כדי כך שאח אחשורוש הוא חזר. מי שמזכיר את שמו היה מרגיש כאב ראש, כך היה הזורי להזכיר את שמו של... يعني هو ده بقى مش تسوي كمان سوري بس ايفن جوزن قال انا من زمان مش هي مصير اخبط بقى بقى كده مش هي مصير اسمه اخبط بقى مش صار لي كده مش هي مصير اتسم ثاني لا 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 خلاص هذا لو كان بخشوا ايش لما نصير مرض خايف يصير الى امر خزر ولا صارت بات הספורים היה בגלל המן הרשע. אני סבור שיכול להיות, יש לי שאלה קצת מעניינת, כתוב בחז"ל שהמן הרשע זכה, שהנכדים שלו, אבל משהו המלאק, נכדים שלו התגיירו, ולימדו תורה בארץ, כתוב ככה, בני בנם של המן, לימדו תורה בבני ברק. למה? מה הוא זכה לזה? אני אומר ככה, אמרו חז"ל, אומר חזל, למה? על זה אני מסביר, למה? אתה למה אני מסביר? חזל רק אומר ככה, גדולה עשרה טבעת, מה שחשורוש נתן את הטבעת לאמר, יותר מאשר 47 נביאים, 48 נביאים, 47 נביאות שהם בו יזרשי, כולם לא יזרם למותר, רק את הטבעת של אמר. הרגע שהייתה גזירה של השמדה, חזרנו בתשובה. אם כן, אמרו חזל, לכן זה קוראים לזה פורים וגם קוראים לזה אחשוורוש, ולא אומר לך יסר. הצרות הם שביאו אותנו למדרגה גבוהה. בואו נסתכל על ההיסטוריה האחרונה שלנו. עם מלא השואה, השואה היה דבר נורא, אי אפשר במילים בכלל להסביר את זה. הסבל של היחיד היה נורא, הסבל של הציבור היה נורא, אז אי אפשר בכלל לתאר במילים. אבל בואו נסתכל אחורנית. עם מלא השואה, גם ניצולי שם, זה לא רק אני אומר, זה שאני זבור עכשיו איתי פה בארץ, זכיתי להיות פה ולא שם, יותר חורים שלי, הייתי כאן בארץ, אבל גם כן ניצולי שם, זה אותו דבר.
השואה יוזרת למטר. אפילו השואה, זאת כל הפרשה הזו של עד היום, באה למד אותנו את הטעם, המלכה של עם ישראל, שייחודו של עם ישראל שיש בו תמיד נקודה פנימית קדושה, שנית באה למד אותנו את כל התפתית של הסבל. משה שבזית יוצא מזית המר, אחרי מה, אחרי שמקים אותו, חופתים אותו, תוכלים אותו, מקושים אותו, ועסקים אותו, אז יוצא מהשמן. ככה בא להסביר, תסתכל על כל נקודת סבל שבעולם. גם ישראל הסבל הכזר, כמו שאמרה אומרת, בשלט רכב, מי היה ניוטה לישראל כסוס החיבר, איבר זה סום כסוס החיבר. אגמר מדבר ככה. אף אף שנוכל לא מצוצרות, אם אני משהי ניוטה בשמה של התורה, לא עושה את הסבל. בואו נחזור, תראה, חזור נותן דוגמה של עניין אופטי. גם באופטי אתה יכול ללמוד דבר כזה, הסוס הוא דבר יפה, זה מסמל תמיד את הצחות של התארה, מה שכתוב, מי חתכם כשנים, קשה לגמרי, הסוס הוא דבר, אבל אני מתרקח, ברזה, רצועה, אדמה, עול, שם על הצוואר שלו, נהיה עוד יותר יפה. ככה, נכון, שעם ישראל, כמו שהזכרנו, שמזה את זה בתוך המדברות, אבל מתי ומה השלמות שלו? דווקא בתקופת הסבל, יותר מתקופה של הצלחה. הישמן ישירון, פייבת. מתי עם ישראל יותר אמיתי, דווקא בתקופת הסבל. בא למר לנו שני דברים, בא למר לנו שהיהודי תמיד יישאר יהודי, כמו שפעם הרב קוק רצה לשכנע אנשים לא לחוץ. הרב קוק היה קשור לכל מיני חוגים של אנשים, גם חוגים לא לדעתיים. פעם אחד הוא נעם, לפני קבוצה שכולה הייתה חילונית, להסביר להם אבותיי את זה לכם. אף יהודי לא יכול למחוק את הנקודה היהודית של הנשמה שלו. מי תישאר לנשמה של יהודי, נשמה מיוחדת, כמו שהזכרנו כאן את השם הזה הזה. תורה, מתי מתגלה בקישה. איך עוד פן אחד, שאמר רבי, אתה טועה. אני מחקתי כל זכר יהודי שבי. אמר לרב, רגע, אני כן בונה את הישיבה, בונה את הישיבה שלו. אתה עוזר ליהודים, דתיים גם, כן, למה לא? אני עוזר לכולם. כמו שאומר גם, זה טיבו של אדם שחילוני, מסתדל להראות שהוא עוזר לבני אדם, כי אדם צריך לזכות האחיזה הרוחנית, אדם בלי אחיזה הרוחנית, אין לו קיום. אז הוא מחפש בן אדם לחבר, אם אין לו מרכב במקום, הוא מחפש בן אדם לחבר. שאלה אותה, אתה מוכן לעזור לי? כן. מה אתה רב רוצה? וחסר לי אבן אחד בבית המדרש שלי נפל. כמה זה עולה? לא, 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 זה לא עולה כזה. ערב הלילה בשקט, איך לכותל, תוריד שם אבן אחד, זה אני רוצה אבן מהכותל דווקא. ועלה איזה זמה, הרבה שמתגלה ברצינות. אכפת לך, אומר, בשבילך זה קיר אבנים. אתה רואה שאתה עדיין יהודי, אתה לא יכול למחוק את זה, נקודה יהודית שבך. זה מה שכן רציתי להסביר לכם, זה הפרשת השבוע. הפרשת השבוע באמת זה שני דברים. דבר ראשון באמת לנו שהנשמה של היהודי תמיד תישאר נשמה יהודית. כשמישהו יזעזר אותה יתעזור בשבוע, לכן קיבל את כל הברכות בזמן יעקב. מאז יש לנו את הברכה, בגלל בלי שבוע שתיים שהיו, כשהם מורים, עשו שבוע נפלא. הדבר השני בא להזמיר היום את הפקיד של הסבל, שהיה משהי סבל כל ההיסטוריה, לכאורה סבל לא יותר מכל עם אחר, כמו שכתוב בישעיהו, שסבלנו בשביל העולם כולו, בשבילנו, בשביל העולם כולו, אכן יש משהו את הסבל, חשוב מאוד הנקודה הזאת, גם זה. ולדעת שאין סבל סתם, אמנם לא תמיד אנחנו מבינים אותו, כמו שאומר אמר לי, וראית את אחוריי, ודאי לא יראו, בשעת מעשה, בזמן השואה למשל, כולם הרגישו זה היה ליקוי מאורות חלילה. עד כדי כך דיברו דברים חמורים מאוד כלפי שמיים. עשרת פנים הייתה גדולה מאוד. אבל היום אנחנו רואים, בלי זה אין מזה, אין נקום. חזרה בשובה הכל, כמו שלכן פורים, זה פורים ולא אורים. לא, אבל היהודים יצאו שמחה וששון מיקר, אלא פורים. הגורל שהמלך
המן הציל להשמיד להרוג, זה אנחנו זוכים לעולם, ונזכור. הסבל של עם ישראל לא בכלל, ותמיד רוצים מנה את השם הזה את זך. תחזור על הנקודה הפנימית, לכן אפילו הרשע הכי גדול יכול להגיד לאלוקיי, נשמה שאתה עושה בצורה היא עדיין יתורה. למה? כי אני יהודי. הנשמה של היהודי, בעצם הנשמה היא רק, זה רק נדבק. צריך לקלף את הקליפות, אז הילום של הנשמה של היהודי מזהיר שוב. זה מה שפרשת השבוע לימדה אותנו. וזה קשר לחלל לפורים, יוצא שזה גם כן נעשה, נביא לנו את מה שהזכרתי לכם, מה שמייסר עשרה שאל, שאל, ותרץ, שאל למה כתוב פורים ולא הורים, הבא להגיד תודה לקדם לכם, אנחנו מודים לקדם לכם, כל הסבל שסבלנו, כי כל זה הביא אותנו למדרגות יותר גבוהות, וההבנה האמיתית של היהודי הייתה דווקא בתקופות קשות, תקופות סבל. זה הפרשה לימדת, אבל שני הדברים הללו הם דברים חשובים לדעת סתם, לכן זה הפרשה השבוע שלימדת לנו, לדעתי זה אחרון מצוין את הפורים, כמו שתקשר את הפרשה שלנו כהכנה לפורים, ושיצר בן יצחק, כל זה נותן עומק והסבר. טוב, שבת שלום, ושבוע הבא, ומקווה שתראה. יצא לי להסביר שני הדברים הללו. בת שלום, רפואה שלמה. תודה רבה. בת שלום. בת שלום, תודה. בת שלום. כבוד הרב. יש מקום לשאול? רפואה שלמה. יש מקום לשאול? כן. אם לסכם, אם איזשהו בן אדם עובר תקופה קשה ויש לו סבל, וקשה לו, וכל כוחות שלו כאילו מסתכלות פנימה, קשה לו אפילו להסתכל החוצה. מה הדבר הראשון הוא צריך לחשוב? להאמין שהסבל בא לחנך אותו למשהו יותר גבוה. אני אספר לכם סיפור אמיתי שהיה בזמני. היה יהודי מצליח בתפקיד, בתור צעיר, היה כוכב צעיר מאוד. פתאום, לא יודע למה קרה, זרקו אותו מהצמצום את התפקיד, הפסיד את זה, הלך לרבי שלו, הוא שלו, או, אני שמח מאוד, אתה סובל? מצוין, למה? בלי סבל לא תגיע למדרגות גבוהות יותר. שאל אותו אותו תלמיד, אבל אני רואה שיש אנשים גדולים, אומר לו, אתה טועה, כל האנשים הגדולים יושבים אחרי בסבל. הוא מנה את האנשים הגדולים של הדור, הוא הראה לו שכולם סבלו, זה לא נכון מה שאתה חושב, אפשר בצורה חלקה. בלי סבל, אומר, לא מגיעים לגדול. מי שסובל, יכול להיות גדול. ברוך השם, לא חסר לנו סבל. נכון, זה מה שהצבל, זה הפרשה מלמדת לנו, כמה חשוב הסבל. בלי סבל, היינו מגיעים למה שהגענו, כל אחד ואחד עם הסבל הפרטי שלו, יבדוק את זה. כדי שבלי הסבל לא היה מגיע למה שהגיע. חלק גדול חזרה בשביל היה. ממשלה הזאת זה עלייה שלנו. ממשלה הזאת זה עלייה שלנו. תהיה עלייה אחר כך, בלי ספק. הממשלה הזאת המשוגעת, המטורפת הזאת, יביא אחר כך, אני מקווה שאם נשכיל, אמין את זה, נוכל לעשות מהפכה גדולה אחר כך. לא מה שהשיגולות שלנו. זה לא הלב לחשוב. בהחלט. זה פרשם שאומרת, פרשם נתנת שהסבל לא במחילה, יש לו תפקיד חשוב מאוד. לא, זה לא עונש, זה חינוך. איך לקבל את הקורונה הזאת? טוב. גל חמישי. מה? גם גל חמישי, גם שישי, קורונה, איך לקבל אותם? טוב, חזרנו שלפני המשיח הקדוש של השם הגפה גדולה גדולה. כהכנה. כמו שאנחנו היינו יותר חריף. מה אומרת ככה למשיח? הצעק הזה ברסוציה ולמשיח, עשר חריף ובגוג. שאלתי שאלה חשובה מאוד. מה רוצה את זה? יש לך משיח מצוין, מה אתה עושה עשר חריף? תודה רבה, שבת שלום, רפואה שלום. אמן, אמן. שלום והרבה בריאות. נמשיך להתפלל על הרב. יהיה בריאה. יש שינוי, שיפור.
היה שיפור, כן. ברוך השם.